מה העניינים? בסדר. מה קורה? מתרגש. כן? כן. קשה לי לא להתרגש. קשה לי מאוד לא להתרגש. למה? כי זה מרגש. הרבה זמן לא התראיינתי ככה. איזה לשמי הצלחה שיהיה לך. יאללה, תודה. כמה שאתה צנוע, שאתה עברים. תודה רבה. הוא בן אדם מקסים והגיע את מה שיצליח, ואני מאחלת לו הכי טוב שבעולם, באמת. נכנסת לו מהלב. ילדים יושבים המון על ספה בסלון. היית מאוד אמיתי, עבר אמיתי. תאמין בעצמך, אתה לא מאמין בעצמך. תאמין בכוח שיש לך, תאמין. הוא היה אלוף משהו, חבל על הזמן, חבל שלא נשארת. למה את אוהבת אותו? למה? כי הוא היה אמיתי. מרגש. מאוד. מה אתם חושבות על הסגירת מעגל שלו? אני חושב שעכשיו הכל מוכח, אבל אני לקוחה כאילו לכיוונים... שתחזור למה שהיית בהתחלה, זמר רוק, ככה... אהבת הקהל, החיזוקים ושלל המילים הטובות שלא מפסיקות להיות מורעפות על ג'קו אייזנברג מאז שיצא מבית האח הגדול, הם עבורו הרבה יותר מסתם מחמאות שנותנות בוסט או ליטוף קטן לאגו. היית נהדר. תודה. ממש נהדר, ממש אהבת. תודה, אני יכול לסחטר? לא להילחם בזה, לחצים בחזה. אני נפעם, כאילו, באמת. גם כאילו, גם אנשים שהם כאילו מבוגרים ממני, וגם ילדים קטנים, זה מדהים. סגירת מעגל ראויה? ראויה מאוד, מאוד. אתה מתרגש? כן. כן. סגירת המעגל הזאת שלו באה בדיוק 15 שנים אחרי שהוכתר לרגע קמאמי הלאומי החדש. והכוכב הנולד בשנת 2006, כוכב נולד 4. הוא צ'קו אייזנברג! שבוע בלבד לאחר הפסגה ההיא, כבר הגיע אותו ראיון זכור לשמצה בעיתון, אייזנברג, שעז להביע סלידה מצהל בימים הפטריוטיים שאחרי מלחמת לבנון השנייה, הפך בין לילה מאהוב לסנו, שק החבטות של התעשייה, של חבריו למקצוע, של ראשי ערים, אולי של העם כולו. מה עשית שיכריזו עליך כאויב הציבור, כאילו? מה עשית? ג'קו נעלם מהעין הציבורית ובשיא השפל אפילו עזב את הארץ לאמסטרדם, שם חי קצת יותר משנתיים. הגזימו איתך? הלאום היה לא מוצדק? כולם חושבים שהגזימו. אז אני גם חושב קצת כן שזה היה מוגזם, אבל בסדר. אני היום יושב מולך הרבה בזכות ובגלל. 15 שנה אחורה. חזרנו, מהירים את המדינה, ג'קו אייזנברג כאן איתי באולפן. עכשיו הוא מקווה בשקט ובחשש שתמיד יפיינו אותו ושיתעצמו נוכח התקופות הקשות שעבר, לפתוח דף חדש עם התקשורת, עם המוזיקה, עם המעריצים וגם אולי בעיקר עם עצמו. אני רוצה להתמקד במוזיקה, גם להוציא סינגלים, גם להוציא אלבום. גם לעשות הופעות. הוא היה גם מוכן לקבל את החיבוק, כי נראה לי, לקבל סתירות לא שואלים אותנו, פשוט נותנים את הסתירה. וחיבוק, אתה צריך להסכים לקבל אותו. ג'קו! ג'קו! בתקופת שהותו בבית המצולם בנווה אילן, נחשפנו שוב פעם לרגישות האנושית החריגה שלו. לדעתי, אין פה אנשים רעים. הייתה הרבה מאוד ביקורת של אנשים על ההדחה שלך. מלכתחילה ידעתי שאני מגיע למשחק, שהחוקים שלו הם לא עכשיו, זה לא הכנסת פה, אפשר לשנות אותם כל הזמן ולהתעסק איתם והכל בסדר. מעשנים סיגריה ו... בזמן הזה הוא גם הוציא במקביל שני שירים חדשים שכתב והלחין, קולות ולבד. מתרחקים ובחוץ מבפנים. עם מילים שמתכתבות אפילו לא במרומז, עם הסטטוס שלו בחיים, בקריירה וגם בתחום הרומנטי. מה בנושא של זוגיות? איפה זה תופס אותך? לא בוער, אני יודע שכשזה יגיע, אני אזהה את זה, ישר, כי אני פתוח לזה. אז אני גם יודע שזה יגיע. אז איך שזה יגיע, תדע. עיניים. ג'קו הבוגר יותר, זה שנחווה בגדול בגיל צעיר, מאז עכשיו לחלום בזהירות על עתיד ורוד יותר. רחמים עצמיים, זה משהו שעדיין קורה, זה משהו שאתה מנסה למנוע. הפסקתי עם זה. היה לי תקופות בחיים של רחמים עצמיים, זה לא מוביל לשום מקום, זה די משאיר אותך בלמטה. וזה אפילו ממכר.
ומצפה כעת להתחלות חדשות, להצלחה, לאהבה שתגיע, ובכל התהליך הזה, הוא אפילו לרגע, לא מפסיק להתרגש. רציתי אוויר בחלל. למה אתה כל כך מרגש אנשים, ג'אקו? לא יודע. לא יודע. אולי כי קשה לי לא להתרגש, וזה אנשים... אנשים... זה עובר, כאילו, אני לא יודע. אני מקבל את עצמי ככה, כמו שאני. מה החלום עכשיו, קדימה? לשמר את, את האהבה הזו, לשמר את המקום הזה שאני מרגיש בו טוב. יש לך גם איזשהו פחד שזה יאבד? ברור. בסוף כל עלייה יש ירידה, ואני בעלייה עכשיו. אני מפחד, כי יש לה סוף. אני פשוט מקווה שהסוף הזה יהיה עוד הרבה, הרבה, הרבה זמן.